לשכנע עובד לבצע תפקיד מסוים. זה השאלה. מה אנחנו עושים? שלב ראשון בודקים מה הוא רוצה, שלב שני בודקים מה הוא לא רוצה, ואז מנסים לראות איך אנחנו משכנעים אותו שאם הוא יעשה את זה, אז זה יגדיל את הסיפור של לגבי שהוא רוצה, ואם הוא לא יעשה את זה, זה יגרום לו לקבל את מה שהוא לא רוצה. ואם לא תצליח, אז לא אתה לא יכול לשכנע אותו. אז בואו נתחיל, מה הוא רוצה נגיד? מה אנחנו יודעים שהוא רוצה? אני לא יודע מה הוא רוצה. אני יודע מה הוא רוצה. אני יודע מה הוא רוצה. הוא רוצה כסף. אני מעריך שהוא רוצה יותר כסף. הוא רוצה כסף, הוא רוצה מקום עבודה, הוא רוצה יציבות, הוא רוצה ביטחון תעסוקתי, הוא רוצה לחשוב שמעריכים אותו יותר, הוא רוצה להרגיש שאוהבים אותו יותר, הוא רוצה להרגיש יותר ערך עצמי, הוא רוצה להרגיש יותר כיף לו בעבודה. זה דברים שהוא רוצה. מה הדברים שהוא לא רוצה? הוא לא רוצה שיפטרו אותו, הוא לא רוצה לפחד מזה שיפטרו אותו. מה אתה מדבר שיפטרו אותו? או מזה שהוא יחשוב שאולי מפטרים אותו? מה אתה מדבר? אולי. מה? אולי. אולי יותר גרוע. אולי יותר. בדיוק. הוא לא רוצה שיסתכלו עליו בעין רעה וכו' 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 וכו'. עכשיו, איכשהו צריך לגרום לו להבין שאם הוא יעשה את מה שרוצים שהוא יעשה, אז הוא יקבל את מה שהוא רוצה לקבל, שזה לא בכלל חייב להיות כסף. ומצד שני, לגרום לו להבין שאם הוא לא יעשה את מה שרוצים שהוא יעשה, אז יכול להיות שמה שהוא רוצה שיקרה לא יקרה, ומה שהוא לא רוצה שיקרה יקרה. זה שלב אחד. זה, אתה מבין את השלב הזה? אוקיי, עכשיו אתה לא הבנת אותו לפני ששאלת אותי? או שזה התחדד לך, כאילו מה זה אומר? זה לא ברור, כאילו? מה זה אומר מבחינתך פרקטית? נגיד עכשיו אחרי שהבנת את זה, יש גם עוד שלב נוסף, אחרי מה שדיברנו עכשיו יש עוד שלב. שמה השלב הבא? השלב הבא זה לבדוק למה הוא לא רוצה לעשות את זה. כי השלב גם ההתנגדות. אבל בוא ננסה להבין קודם כל מה הבנת עד עכשיו. אוקיי, הבנתי שאני צריך להבין מה הוא רוצה. נכון, ומה הוא רוצה? איזה רצונות? איזה סוג רצונות? הוא יכול לרצות יותר כסף. נכון. יותר הערכה. אבל איזה סוג רצונות? כשאתה אומר, בוא נבדוק מה הוא רוצה. איזה סוג רצונות אנחנו מדברים? על רצונות, למה דווקא רצונות חומריים? רצונות כבן אדם. לדוגמה. עכשיו תקשיב טוב טוב מה שאני אומר, לדוגמה. נניח שהעובד הזה שלך, הוא נגיד, אשתו לא אוהבת אותו. בסדר? וההורים שלו לא אוהבים אותו, נניח. אתה יודע את זה. מה זה אומר? מה הוא רוצה? הוא רוצה, נגיד, משפחה. אהבה, משפחה. אם הוא היה יודע שאם הוא יעשה את מה שאתה רוצה, אתה תחייך אליו יותר והוא ירגיש משפחתיות. ואם הוא לא יעשה את מה שאתה רוצה, הוא ירגיש שהולכת לו תחושת המשפחתיות שיש בעבודה, הוא גם יעשה את מה שאתה רוצה, וזה לא קשור לכסף ולא קשור לכלום. למה? כי מולך עומד בן אדם, יש לו רצונות, ואתה, הרצונות זה החוטים. אתה צריך לזהות איפה החוטים שזה הרצונות, איך למשוך ברצונות ולנווט אותו. אתה מבין? ועכשיו, אז המיקוד הוא זיהוי הרצונות באופן כללי, הרצונות האנושיים שלו כבן אדם. אוקיי? אוקיי. יפה, אוקיי, אז אנחנו מזהים את הרצונות, הלאה. אוקיי, השאלה איך מזהים את הרצונות. אז קודם כל יש את הרצונות, הוא שאל איך מזהים את הרצונות, אז מה התשובה? קודם כל יש את הרצונות האוניברסליים. מה בדרך כלל אנשים רוצים? אוקיי? כבוד, בוא נגיד. כבוד, דרך, אהבה וכו'. לא, אל תלך ישר לכסף. אנשים לא בכלל רוצים יותר כסף. אחת הסיבות שאנשים רוצים כסף, זה כי הם חושבים שבכסף הם יוכלו לקנות דברים אחרים שהם רוצים אותם יותר מהכסף. תבין? לכן, אל תלך תחשוב שישר רוצה כסף. כי גם אגיד לך אני רוצה כסף, זה בגלל שבזה הוא רוצה לקנות משהו אחר. אוקיי. אוקיי, יפה. עכשיו, אוקיי. עכשיו, אז אנחנו מזהים, אז קודם כל מדברים איתו נגיד, שואלים אותו, מה אתה מרגיש? מתעניינים בחיים האישיים שלו. מתי הפעם האחרונה שהתעניינת בחיים האישיים שלו? אתה נגיד, אתה לדוגמה נגיד, מתייחס אליו כאל עובד. עכשיו, דרך אגב, הוא מנהל או עובד, מה הוא עושה שם? מנהל. מנהל, אז אם הוא מנהל, זה יותר הגיוני אפילו שאתה תתעניין בו ברמה האישית. תתחיל ליצור איתו קשר אישי. אני צריך לדבר איתו מחר. צריך לדבר איתו מחר. אוקיי, אז תראה, ברמה האישית, אתה צריך לסמוך על הדיפולטים, על הדברים שהם בדרך כלל נכונים. נגיד, בן אדם רוצה ערך, רוצה אהבה, רוצה פה, רוצה שם. אני אומר לך מה הדבר אחד, לפני שאתה מתחיל לדבר איתו מה אתה רוצה ממנו, תן לו את מה אתה נותן לו. מה אתה נותן לו? קודם כל שדבר לו שאתה חבר שלו לדוגמה. תגרום לו להבין שאתה חבר שלו, תגרום לו להבין שאתה רוצה שיהיה לו טוב, ושהוא
ירצה להיות חבר שלך. קודם כל צור איתו קשר אישי. אנחנו חברים, אני אוהב אותך, אני מעריך אותך, ושהוא ייהנה מזה. וליצור אצלו את הרצון, וליצור אצלו את הרצון לשמר את זה. לפני שעוברים למה אני מבקש ממך, קודם כל תיצור אצלו את העוגן, שהוא יגיד כן, כן, זה טוב, אני רוצה שיישאר ככה. אוקיי, אבל זה הולכת להיות שיחה שהיא יכולה להתחיל בזה, אבל אני במהלך השיחה... כן, עכשיו במהלך השיחה, אתה יודע, רציתי לעדכן אותך שאחת, שתיים, שלוש, ואנחנו צריכים את העזרה שלך שיהיה ככה וככה. לדוגמה, אם אתה נגיד אומר לו, אני רוצה שתעשה... נו, אני נגיד, רוצה את העזרה שלך. עכשיו, מה האמת? אני רוצה את העזרה וצריך לעשות את זה. אתה מבין? עכשיו השאלה מה האמיתית, האם מצד האמת אתה עושה לסוג של הרעת תנאים? לא רק באמת האמת. לא, זה יכול להיות שזה... אני נותן לו גם עובד נוסף. אוקיי. נוסף שיעזור לו. יפה, הנה, אתה אומר לי לדוגמה, אני מקדם אותך לתפקיד עוד יותר ניהולי. נגיד, אני רוצה להגדיל לך את המחלקה. נגיד. נגיד שאתה אומר, אנחנו מגדילים את המחלקה, אני רוצה לשדרג אותך, אני רוצה לעדכן אותך שאנחנו עכשיו משדרגים לך את המחלקה, אני מוסיף לך עוד עובד למחלקה, ומעכשיו אתה אחראי, יש לך עוד תחומי אחריות נגיד על משהו. אוקיי, אבל זה לא סתם נוסיף עובד, אלא אותו מנהל שפורש, יש לו עוזר, אז העוזר עובר למנהל החדש. אוקיי. זאת הכוונה שלו. עכשיו, אני לא יודע אם המנהל החדש, יודע שהוא עומד לעזור, יכול להיות שהוא לא יודע, אבל גם יכול להיות שהוא יודע. כלומר, אני לא יכול לבוא להגיד לו, אני הולך שעדים את הבא מחלקה. אני יכול להגיד לו, תשמע, יש... בוא נשאל שאלה אחרת, מה מהות הספק? למה שהוא לא ירצה לעשות את זה? מה מהות הספק? שאלה טובה. נראה לי... אין לך איתור צורך הלקוח, למה שהוא לא ירצה? נראה לי שהוא... יכול להיות שהוא הגיע לאיזה מצב סטטי, שמרוויח, מניח, סביר. איקס, כן. והוא לא רוצה... עכשיו, יש לו משפחה ויש לו... הוא לא נשאר בשעות נוספות. אוקיי. הוא מספיק לי מה שיש לי, מספיק לי לא רוצה להתאמץ יותר. יכול להיות שזה המצב. אוקיי, לא רוצה להתאמץ יותר, כי הוא חושב... שלא צריך להתאמץ יותר, אבל אם נגיד היה לו הבנה שאם הוא לא יתאמץ יותר אז תהיה בעיה, אז הוא יוצא להתאמץ יותר, כי אין לו ברירה. אם נגיד אומר לו, תראה, אנחנו צריכים ככה וככה, אנחנו צריכים ככה וככה, והמחלקה שלך אחראית על זה, אז המחלקה שלך צריכה ככה וככה. ואז אתה כאילו גם אומר לו שכאילו יש לו אחריות, אתה גם מגדיל אותו, וגם אתה אומר לו, שצריך משהו כדי למלא את האחריות, כי אם לא, אז ידפוק את מה שאנחנו צריכים, ואז לא תוכל לתת לו מה שהוא צריך. אוקיי. אם אני הייתי אתה, הייתי מתחיל ב, אני מעריך את זה ש-1, 2, 3, 4, 5. כן. אני שמח שהמחלקה שלך מטפלת ב-1, 2, 3, 4, 5. ובגלל שהמחלקה שלך אחראית על זה וזה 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 וזה, לכן אני רוצה לדכן לך שדע שמעכשיו אנחנו צריכים ככה וככה וככה, וזה במסגרת האחריות של, של המחלקה שלך. אוקיי, כמשהו שהוא כחלק מהעניין. ועוד דבר, ואל תגיד, הוא עזב ולכן אתה צריך. תגיד, אנחנו צריכים שיהיה ככה וככה, אל תדחוף את ההוא עזב, למה? כי אם אתה אומר, הוא עזב, ועכשיו אנחנו צריכים שאתה, ישר קופץ לראש, למה שאני אעשה עבודה של שניים? לא, זה מה שצריכים, זה התפקיד שלך. אז מה? לא, זה שהוא ידע זה בסדר, אבל אתה צריך להגיד את זה. הוא ידע הרבה דברים, אבל אתה אל תדחוף להוא עזב ולכן אתה. הוא עזב ולכן אני מה, ואת המשכורת שהוא עזב, אתה גם נותן לי? לא, נכון? אז למה שעשית עבודה שלו? המחלקה שלך צריכה 1, 2, 3. הנה, זה דוגמה, נגיד אם אתה אומר לו, הוא עזב ואתה צריך לעשות את העבודה, הוא מרגיש ניצול. לא, אני רק נותן דוגמה לדברים קטנים שתבין איך זה עובד. אבל בכל זאת, נניח שהוא לא יודע איפה הוא עזב, שהוא עוזר. זה לא, אתה איכשהו צריך לגרום לו להבין מה הוא חושב שהוא חייב. הוא חושב שהוא חייב לבצע תפקיד מסוים, נכון? הוא חושב שהוא חייב לבצע תפקיד מסוים, אמת? זה התפקיד שלו בשביל לקבל משכורת. אם אני אגיד לו את זה... אתה צריך לשכנע אותו שמה שאתה רוצה שהוא יעשה זה במסגרת התפקיד שהוא חושב שהוא חייב לעשות. לא, משם אני לא מצליח לעשות את זה. זה התפקיד שלו, מה אתה מטיל עליי? הוא לא עושה את זה יותר, אנחנו... הוא לא בחברה יותר. מה, זה תפקיד שלא קשור בשום צורה למחלקה. מה שהוא עשה? כן, למחלקה שלו לא קשור בשום צורה. לא. אני אגיד לך עוד טריק. למה הוא עזב? עזיבו אותו?
לא יודע למה. זה אחת הסיבות שאני שואל את עצמי. לא משנה, אתה לא יודע למה, יפה. אתה עושה את זה אחרת, אתה בכלל עושה ריאורגניזציה בארגון. מכיר? אתה בכלל עושה ריאורגניזציה בארגון, והוא בכלל צריך להגיד תודה שהוא נשאר. תגיד, אנחנו עכשיו עושים שינויים ארגוניים בחברה, ואנחנו פה שומרים את החוליות החלשות, והחוליות החלשות אנחנו שולחים אותם לדרכם למשך שיהיה להם הצלחה בחיפוש העצמי שלהם. אבל הוא ידבר איתו, הוא יגיד לו... שידבר איתו, מה אכפת לך? מה אכפת לך? אתה תגיד מה שאתה חושב, אתה צריך ל... תראה, גם אם זה בהסכמה, או נגיד שהוא רצה להתפטר, אתה מציג את זה שאתה בכלל רצית שהוא ירצה להתפטר. זה לא משנה, גם הוא אומר, אני התפטרתי. אתה רצית שהוא יתפטר בכלל. רק אתה הסגעת איתו לפיתורים בהסכמה, נניח. אתה מבין? זה לא בערך, אתה מבין? אתה צריך להציג את זה כאילו אתם, החברה עוברת תהליך של התייעלות, וכחלק מתהליך ההתייעלות, את מי שלא צריך שולחים הביתה, ואת מי שטוב משאירים, וכולם עושים זה וזה, ואז זה גם נותן תחושה, אם אני רוצה להישאר, אני צריך להשתפר. הוא, זה כאילו, אתה רוצה עוד כמו שהוא הלך הביתה? לא, נכון, אתה רוצה להישאר, אפה, בבקשה, תשקיע. אני אקח הכל, תן לי את המשכורת שלו. ויגיד לי, תן לי את המשכורת שלו, אין לי בעיה. אני אומר לך מה אתה אומר לו. עכשיו, מה האמת? שהוא הולך לעשות עבודה, שהוא באמת הולך לעשות עבודה של שני אנשים? לא, נכון, כי גם הוא לא עבד יותר מדי, נכון? לא, הוא שמה... אתם שמעתם, נגיד, ברמה הלוגית, נגיד שהוא אומר לך, אני עושה את התפקיד שלו, תן לי את המשכורת שלו. מה אתה אומר לו? אז אתה יודע, קודם כל, מה האמת? האמת, האם באמת הוא הולך לעבוד כפול קשה? לא. אם באמת היית אומר לו, אין בעיה, תן כל יום עוד 8 שעות, קח גם את המשכורת שלו. זאת האמת, אתה רוצה גם את המשכורת שלו, כן, יפה, אתה עוד 2 משרות. אבל אם הוא יגיד לך, אין בעיה, אני נשאר שעות נוספות, אמר לו, לא, אני צריך גם באותה רמת ערנות. אז אתה תעשה זה, ותהלך הביתה, תנוח 3 שעות, ותחזור, תעשה משמרת לילה, ואם תצליח, קח 2 משכורות. אלא מה, שגם בעבודה, אז הוא יגיד לך, כן, אבל עכשיו אני צריך להתאמץ יותר. זאת אומרת, אתה לא צריך להתאמץ יותר, כי מצד האמת כבר עכשיו אתה מתבטל. אתה תגיד תודה שכבר מראש אני משלם לך יותר ממה שאתה מתאמץ. אתה עד היום נתתי לך, נגיד שאתה, תראה, אם מצד האמת הוא עובד קשה 9 שעות ואין לו אוויר לנשום, אתה אומר לו תעשה עוד, הוא יגיד לך אין לי זמן. אבל מה האמת? שמתוך 9 שעות הוא מתבטל 3 שעות, נכון? 2-3 שעות. אתה אומר לו, תקשיב, אנחנו היום משלמים לך, באמת. כי אם הוא עובד 9 שעות, גם אם אתה רוצה שהוא יעשה, הוא לא יכול לעשות. אלא אם ישנה את אורח העבודה שלו. לא, הוא ישנה. ולכן, מצד האמת, כבר עכשיו הוא מקבל יותר משכורת מה שהוא צריך. כבר בחודשים האחרונים הוא קיבל משכורת למרות שהוא לא עובד. אתה אומר לו, תקשיב, אתה עובד 9 שעות, תעבוד יותר יעיל, תספיק לעשות גם את זה ואת זה. זה הכל. זה מה שבמסגרת השעות אתה יכול ואמור לעשות. וצריך שתעשה בשביל שהמחלקה שלך תתפקד כמו שצריך, ואז בעצם אתה שולח את האיום, שאם לא, אז...